שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מהשם. עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגלך, על ינון שומרך, הנה לא ינון ולא ישן, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומן השמש לא יככה וירח, בלילה השם ישמורך מכל רע. ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד